יש פחד, פחד גדול, יש זוהר הקדוש, בלילה למדנו זה פחד תאמה. הזוהר הקדוש אומר שמי שפגע בברית הקודש, אין לו מחילה. זוהר במקום אחד אומר, מי שפגע בברית, אין על זה מחילה. ככה כתוב מקום אחד רבי שמעון אומר. מקום שני אמר, עד שעשה תשובה מעומק הלב, יש לו מחילה. אז זה סתירה ברבי שמעון בר יוחאי. מקום אחד אומר, אין מחילה לעולם. מקום שני רבי שמעון אומר, יש מחילה. אז יש על זה הרבה מהמפרשים, מהקדושים שמתרצים ואומרים, שאיזה מחילה יש על זה, יש על זה ישמח משה, פחד ואימה, משה טטלבוים, פחד ואימה. הישמח משה אומר, איזה מחילה יש על אדם מרין, סתירה בזוהר הקדוש, פה הזוהר אומר כך ופה הזוהר אומר כך. אז איך אפשר להבין? אומר הזוהר הקדוש שתשובה של יחיד לא מספיקה. על ידת היסוד, רק תשובה של רבים. וממשיך הישמח משה ואומר, תשובה של יראה לא מספיקה גם הברית, רק תשובה של אהבה. שאז דונות נעשים כזכויות, זה נהיה כזכות. כך אומר ישמח משה. שאז דונות נעשים כזכויות. לכן ישמח משה אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אלה המשפטים זה רבים, כי תקנה עבד עברי יחיד. אז זה למה מתחיל ברבים ומסיים ביחיד. הוא אומר, עבירה של יחיד רק ברבים עושים תשובה. ישמח משה פחד, ישמח משה היה קדוש עליון.